שלום לכולם, פעילות שיווק בזווית אחרת. אנחנו היום בעיקרון הרביעי שיעזור לנו למשוך לקוחות בעסק באופן טבעי ובלי להתאמץ. מקווה ככה שהספקתם לראות את כל העקרונות האחרים, כי הם קשורים אחד בשני והם חשובים לעשות את כולם יחד ולבצע אותם, אחרת זה פחות עובד. אבל העיקרון הרביעי מתייחס להתכווננות וכוונה. אז ככה, הפוקוס הראשון שולח אותי, קודם כל פנימה, לשאול את עצמי מה אני רוצה. אז זה אולי ישמע לכם ככה מאוד מאוד טריוויאלי, מה, כולם יודעים ככה מה הם רוצים, אבל לא. אנחנו לא תמיד מבררים עם עצמנו מה הרצון שלי, ולא תמיד ככה מבטאים את הרצון האמיתי בעסק. אז חשוב מאוד לדייק עם עצמנו. מהו הרצון? להגיד אני רוצה כך וכך לקוחות, אני רוצה כך וכך פרנסה, ופשוט לבקש את זה, להגיד את זה, להתמקד ולהתכוונן לאותה מטרה, ועצם הבקשה, עצם ההתכווננות לאותה מטרה כבר גורמת לדבר הזה, לאותה תוצאה, לאותו רצון, להתחיל ולהתממש. כמובן שאני מציעה גם להתחיל ולפעול בנושא, אבל לא בהכרח חייב, זאת אומרת, עצם הבקשה כבר אמורה, אם אתם פועלים לפי כל העקרונות, להתחיל כבר ולממש את אותו רצון. אז זה בהקשר של התכווננות. בהקשר של כוונה, אני רוצה לדבר על שני ניואנסים חשובים של לשים לב אליהם. הראשון שבהם מדבר על כך שאני רוצה לבדוק את התדר שאני יוצקת לעצמי, אותה אנרגיה, אותם הרגשות, אותם אמונות שאני באה איתם, לכל העשייה העסקית שלי. וזה אומר החל ממה אני חושבת על העסק שלי ואיך אני מספרת עליו ואיך אני קמה בבוקר ליום עבודה שלי ואיך אני, מה שנקרא, חושבת על הלקוחות שלי ואיך אני מדברת איתם ומה אני חושבת על התוצאות העסקיות שלי. ואני רוצה לבדוק שכל התדר הזה, כל הכוונה שלי בעשייה העסקית שלי היא מכוונת לתדר גבוה, לאנרגיות גבוהות, וכשאני נמצאת באנרגיות הגבוהות האלה, זה ממשיך למגנט אליי עוד לקוחות ולייצר את אותה משיכה הטבעית שאנחנו רוצים לייצר כאן בפעילות הזאת. שימו לב, אם ברוב המקרים האנרגיות, התדרים שאתם יוצקים בעשייה שלכם הם פחות כאלה, אז זה פשוט פוגע במשיכה הטבעית שלכם, ולכן שימו לב לדבר הזה. לרבות, שימו לב, לתדר שאתם יוצקים בעשייה השיווקית. זאת אומרת שגם אם אתם לא אוהבים פעולה מסוימת ואתם עושים אותה, וגם אם אתם לא אוהבים את התוצר שיצא לכם, ואתם משחררים אותו לאוויר העולם עם טיפ טיפה ביקורת, זה משפיע על המגנות של הדבר הזה. זאת אומרת, ככל שאתם מאמינים יותר, אוהבים יותר את היצירה, אגב, אפשר לאהוב אותה גם אם היא לא מושלמת. אז ככל שאני, מה שנקרא, יותר אוהבת ושולחת אותה לאוויר העולם, עם אהבה גדולה, עם אמונה גדולה שהיא תמגנת אליה באמת את הלקוחות ותעשה את התוצאה הרצויה שלה, ככה יותר קל לאותה פעולה באמת למשוך את הלקוחות אליי באופן טבעי. זה עניין אחד. העניין הנוסף שאני רוצה להתייחס אליו זה באמת בכל אותם המדרגות החדשות שלנו, בכל אותם מקומות שאו חדשות לנו לגמרי, או מקומות שבהם אנחנו נכשלנו בעבר. קודם כל, בהקשר של דברים שלא כל כך עבדו לנו בעבר, אני אומרת, אם פעם אחת זה לא עבד לנו, אין זה אומר שזה לא יעבוד שוב. אבל בכל המקומות עם החששות האלה, חשוב ככה לזהות שאנחנו יוצקים כוונה של מקסימום הצלחה, עם אמונה שלמה שזה כן יכול להצליח. גם אם בעבר זה לא הצליח וגם אם זה חדש לנו ואנחנו לא לגמרי טובים בזה, אנחנו יכולים להצליח ממש בפעם הראשונה. ממש באותה הפעם שאנחנו עובדים עליה עכשיו. ולכן, שימו לב לכוונה שלכם, שימו לב להתכווננות שלכם. זהו היה העיקרון הרביעי. מזכירה לכם, יום חמישי, 20 לחודש, ב-10 בבוקר אנחנו נפגשים כאן בקבוצת הפייסבוק שלנו, ללייב מסכם של הפעילות הזאת. תוכלו לשאול אותי כל שאלה שעולה לכם. אני אדבר על כל מיני ניואנסים שקשורים לעקרונות שכבר הצגתי. אני גם אדבר הכי חשוב, ומאוד מאוד מאוד כך חשוב להבין את זה, שאם אתם מיישמים את העקרונות האלה בעסק שלכם, או לפחות מיישמים אותם באופן יחסית גבוה, ועדיין משיכת הלקוחות אליכם לא מגיעה באופן טבעי, אז אני אדבר על למה ייתכן וזה לא קורה. מהם הסיבות שבגללן זה לא קורה? אז חשוב להיות איתנו יום חמישי 20 לספטמבר,
פה ב-10 בבוקר בקבוצת הפייסבוק שלנו. נתראה. נתראות.